שלום חבר הכנסת יצחק קרויזר. חבר'ה, חזרנו לבנון. טוב, תגיד לי, מה הסטטוס שלך עכשיו? אתה במילואים, אתה לא במילואים, הדיחו אותך מלוחמה, אתה לא זה, מה קרה? אז אחרי הסאגה המביכה הזו שדובר צה"ל, שעוד בהתחלה נתתי לו קרדיט ואמרתי שהוא נפל בפח של הספין של עיתון הארץ, אני חושב שהוא הפיל את עצמו בספין הזה, הוא עושה את זה פעם אחר פעם. עיתון שהמול שלו לפני כמה ימים קינה את הנוחבות, גדולי המרצחים של דורנו כלוחמי חופש, עיתון ששם לעצמו למטרה לפגוע במדינת ישראל, להכפיש את מדינת ישראל ולפגוע בלוחמי צה"ל, וניסו גם לפגוע בי ולהוציא אותי. בוא נעשה סדר בפרשה. עלתה תמונה שלך לפני כמה ימים, נכון. בעצם כבר שיצאת מלבנון. כבר יצאתי. יש לנו את התמונה, אפשר לראות את התמונה. אחרי שיצאת מלבנון, יצאה תמונה שלך יושב בבית, איפה זה? באלחיים. חיים, אוקיי. וכתוב שם לשכת חבר הכנסת קרויזר, אתה יושב שם, ואז הוגשה שאילתה על ידי כתב הארץ לדובר צהל, ו... ודובר צהל בתוך שעות ספורות כבר מדיח אותי משירות לחימה ביחידה שלי, בלי להודיע דרך אגב. לא מתקשר לשאול, לברר את פרטי המקרה, לא הוטיל לו את המפקדים הישירים שלו, המ"פ, לא המג"ד. על הגרף, לא אמרו לך, פשוט הודיעו לי, פשוט הודיעו לי, קבל הודעה מהבחור אצלנו שמתעסק בכוח אדם, הוא אומר לי, תשמע, אתה נגרעת ממצבת הלוחמים, אתה יודע למה? אמרתי לו, אין לי שאין של מושג, ואז התחילו לרוץ ההודעות. איך הרגשת? את האמת. האמת שזה כאב לכל לוחם שמקבל הודעה כזאת, מי כמוך גם יודע שהיית בתפקידי לחימה, שגורעים אותך אחרי שאני נאבקתי, אולי מהיום הראשון שלי בכנסת, לשרת בזכות הזו, לקחת אותה ולהמשיך לשרת את עם ישראל, לא רק בכנסת, אלא גם כלוחם במערך המילואים, שמגיע ללוחמי מערך המילואים שנמצאים כבר מעל 300 ימים במלחמה הזו. כמה ימים עשית מילואים? מה זה? כמה ימים עשית מילואים? מעל 100 ימים במערך. איך אנחנו לא יודעים את זה? אף אחד לא יודע. תראה, השליחות הזו שלי בתור לוחם, זה משהו שאני רואה כערך עליון. ככה חונכתי, ככה אני מחנך את הילדים שלי. איפה אתה בארץ? מרמת הגולן, ממושב נטור. איזה? מושב נטור שברמת הגולן. נטור? זה מושב דתי? מושב מעורב, דתי וחילוני. מעורב? כי אני לא רואה כיפה על הראש שלך. לא, אני גדלתי בבית דתי, והיום אני ככה חי בשילוב של... על הרצף כזה. על הרצף כזה. איך אישר כולנו על הרצף. כן, לחלוטין. רק משהו קטן לגבי השאלה התמימה והנאיבית והמתוקה שלך על איך אנחנו לא יודעים את זה. אם חק קרויזר היה ביש עתיד או בהכנה הממלכתי, לא היו מפסיקים לטחון באולפנים את העלל והשבח לחבר הכנסת שנלחם בלבנון, ואגב, בצדק. בצדק גמור. והוא, אתה יודע, רוב עם ישראל נחשף לזה שיש חק מעוצמה יהודית בלבנון כשהוא הודח. זה האירוע. טוב, אגב, יש לנו את ההודעה של דוץ. תראה לי את ההודעה של דוץ, כי פנו אליו ואמרו, מה הסיפור הזה? למה הודח? וגם הייתה ביקורת. גם גנץ ביקר את דובר צה"ל, ואז דובר צה"ל הוציא חברי כנסת שאינם משרתי מילואים, מוקפאים משירות פעיל לתקופת כהונתם. בקשות פרטניות נבחנות בהתאם לצורך ומאושרות על ידי ראש אכ"א. מספר בקשות כאלה אושרו במהלך המלחמה. במקרה של חבר הכנסת קרויזר אושרה הבקשה באופן פרטני, אל מול צורך מבצעי ולמשימה ספציפית בלבנון. בסיום השירות הוא היה אמור לחזור להקפאת שירות, וברור נסיבות המקרה מרגע גילויו התרחש לאחר שהגדוד סיים את משימתו המבצעית, לאחר שיח עם מפקדו, בו הבהיר כי התמונה לא צולמה והופצה על ידו, ראש אכ"א החליט כי נתנו לו 8 ימי התרעננות, להם הוא זכאי בעצם החזרתי ליחידה שלי וכל הסאגה הזאת. תראה לי, גם הם רוצים להפיל את התיק פה על אסור, לא? על ראש אכ"א. ולא מגיע לו דרך אגב. ולא מגיע לו דרך אגב. אני חושב פה שדובר צה"ל והרמטכ"ל צריכים להיות קצת אמיצים ולהגיד, חטאנו, פשענו, אנחנו מתנצלים. ולא להפיל את זה על אסור. לא רק בפניי, בפני כל מערך המילואים, בפני אותם לוחמים גיבורים שמשאירים את האנשים ואת הילדים שלהם ויוצאים פעם אחר פעם לתמרונים המאוד קשים האלה בלבנון, ברצועת עזה. תגיד לי משהו. רגע, אז מה נסגר בסוף שורה תחתונה? אז חזרתי לשרת ביחידת מילואים. יחידת מילואים שלי, כפי שאמרתי, החבר'ה הגיבורים האלה מסיימים כמעט 300 ימים במילואים במלחמה הנוכחית הזאת, והם תכף מסיימים את ה... אז הכל חזר לקדמותו, למרות הגרפיטי, למרות הלשכה, למרות כל הזה. כן. טוב. כל הכבוד לך וישר כוח. תגיד, איך היה בלבנון? תראה, הצבא שם מנצח את האויב, משמיד את חיזבאללה, משמיד את הפעילים שלו, את התת-קרקע שלו, את מה שמעל הקרקע, את מחסני האמל"ח, שרק כשיצאתי הבנתי שיש פה איזה שיח באולפנים אחרים על בכי ונאי ומה אנחנו עושים ולמה אנחנו נלחמים שם. אז הצבא שלנו מורכב מצבא של גיבורים, אנשי מערך המילואים, כפי שאמרתי, שנכנסים פעם אחר פעם. ומגיע להם את כל הכבוד והערכה שלנו, של החברה הישראלית, בוודאי שלנו כנבחרי הציבור.
עבורנו הם נמצאים שם, משלמים במחירים כבדים של גוף ונפש. הם ימשיכו לעשות את זה, הצבא שלנו מנצח, הוא ימשיך להוביל. זה צבא קטלני שמשמיד את האויב שלו, והשמיים הם הגבול, גם בלבנון, גם ברצועת עזה וגם באיוש. יפה, אתה יודע אגב, שאלו את לפיד, הוא עשה מסיבת עיתונאים היום, בהקשר של הפרשה הזאת, פרשת הדלפת המסמכים, הפרשה הביטחונית החמורה ביותר מאז קום המדינה, כולל פרשת הצוללות, ושאלו אותו לו, עליך, אז תראה לי בבקשה מה הוא אמר. לפיד, אם אפשר את התייחסותך לסיפור של קרויזר, שהודח ממילואים אחרי התמונה מדרום לבנון, ומר גנץ, האם לדעתך צריך לסיים את המלחמה? לגבי הקרויזר, קודם כל יש לו מפקדים ושהם יגיבו לזה, אני מבין שהייתה תגובה, אבל הבעיה הגדולה באמת היא שהתמונה הזו מופיעה בכל העולם. זה נזק, זה ונדליזם, זה להכניס את העניין הפוליטי לתוך עזה. תראה, אני חושב שאם חיית לפיד, עזה ולבנון, זה הכל רחוק רחוק מעבר לים, אז זה לא מפתיע עם הניסיון המבצעי שלו, שהוא עושה סלט במעורב ירושלמי. בסדר? אוקיי. הטעויות הקטנות, אגב, של לפיד, אני לא יודע מה אתם נתפסים לדבר הזה. לא, שלזינגר שואל אותו ממש לפני איזה שניות. שואל אותו על לבנון. קרויזר בדרום לבנון. בשאלה הוא אמר לו דרום לבנון. הוא אמר לו דרום לבנון. לא, ואני הכי אוהב את הנזק שזה גורם לנו בעולם. כן. זה כמו שדה תימן, אמר שזה. כן, זה כמו שדה תימן, כאילו, מה זה, יאיר לפיד לא עושה לדבר? תגיד לי, את אלי פלדשטיין, הוא היה גם דובר של בן גביר, אתה מכיר? ראיתי אותו, אני לא מכיר אותו. אתה לא מכיר אותו. כן. מה ההתרשמות שלך מהפרשה הזאת? תראה, אני רואה כמו כל דבר שאותם אלו שניזונים מאותם הדלפות של מערכת הביטחון משך שנים עכשיו צועקים שוד ושבר. לצערי, אנחנו בציבור שלנו לא ישברו אותנו, לא ההכפשות האלה ולא הניסיונות לפגוע בראש הממשלה או בשר בן גביר או באנשים כאלה ואחרים, ולא הנזק שיאיר לפיד מדמיין לו שלוחמי צהל עושים בלבנון, וטוב שהם עושים נזק בלבנון. אנחנו לא נשבר, לא ישברו אותנו, לא יאיר לפיד ולא אחרים. אני חייב להחמיא לדובר צה"ל שבזכות זה שהדיח אותך, הגעת לפטריוטים, ואנחנו פוגשים חבר כנסת שלא פגשנו קודם, דבר לעניין, נראה רציני, תרם לצה"ל, היה בלבנון, תרם לעם ישראל, יישר כוח. אתה יודע מה? תשאר איתנו גם, תשאר פה, אנחנו הולכים לעניינים הפוליטיים.